לפני שבוע מצאתי מצית זיפו ישנה והרגשתי צורך לגרום לה לעבוד. הכל נראה תקין, רק צריך דלק. לא חשבתי על דברים לעומק. לקחתי צינורית פלסטיק ומזרק וניסיתי לשאוב קצת דלק מהטנק של האופנוע. מה כבר יכול להשתבש? הכנסתי את הצינורית לטנק דלק והצינורית התנתקה מהמזרק ונפלה פנימה. מפה לשם אני אראה לכם איך לפרק טנק דלק של סופר טנרה. בשלב הראשון השתמשתי במשאבת דלק ידנית וג'ריקן לדלק כדי להוציא את רוב הדלק מהטנק לפני הפירוק. חשוב להשתמש לג'ריקן מיועד לדלק. מפרקים מושב, מגני פלסטיק של מגן מנוע ואת הפלסטיק הימני מאחוריו יושב המצבר. בצד שמאל יש צורך לפרק את הפלסטיק שמאחוריו נמצא הרדיאטור. זהירות עם הקליפסים. טנק דלק מתברג לאופנוע בשלוש נקודות. צד שמאל וימין סימטריים. ניתן לפרק את הטנק כאשר מוציאים שתי ברגים עליונים או בורג תחתון בכל צד. כדאי להשתמש בצלחת מגנטית כדי שהברגים לא ילכו לאיבוד. עכשיו ניתן להרים את הטנק דלק מהחלק הקדמי. לפני שאני מנתק אותו, אני מצלם את כל החיבורים, לוודא שחיברתי נכון שירכיב אותו בחזרה. שתי צינורות עליונות סגורות עם בנדים קפיצים שקל לפתוח בעזרת פלייר. צינור ימין עודפים, שמאל נשם. לטנק דלק מחוברות שתי קונקטורים חשמליים שאותם צריך לנתק, חיבור של משאבת דלק ושל חיישן מד דלק. החיבור האחרון שצריך לנתק הוא צינור אספקת דלק למנוע. עכשיו אפשר להוציא בורג אחרון המחבר את הטנק לאופנוע. טיפות דלק שנשפכו מנגבים עם סמרטוט. לפני שמפרקים משאבת דלק, כדאי לנקות הכל מסביב, כדי למנוע מלכלוך להיכנס פנימה. במקרה שלי, משאבה לא יוצאת בשלמותה. צריך לפרק אותה לכמה חלקים כדי להוציא. חשוב לעשות את זה בעדינות.
והנה הצינורית שנפלה פנימה. עכשיו מרכיבים הכל בחזרה בסדר הפוך. לפי ספר רכב, את הגומייה של משאבת דלק צריך להחליף לחדשה. את הסגירה של הברגים עושים לפי סדר שצוין בספר רכב עם ידית מומנט. השארתי את הטנק עם נייר סופג לחצי שעה לוודא שאין נזילות. לאחר חיבור של הטנק, ניתן לשמוע צליל מיוחד של משאבת דלק כאשר מדליקים את האופנוע. וכמובן, האופנוע צריך להניע בלי בעיה. את כל הברגים אני סוגר עם ידית מומנט לפי ספר רכב. אני קודם כל מוודא שאין ריח של דלק ויצא לסיבוב קצר. מזל שיש נסיעות חיוניות. הגיע הזמן לבדוק שהכל תקין. בדקתי כבר שאין ריח של דלק. גרוע, זה תקוע. למה בן אדם תקוע? אתה קולט שיש נתיב. למה אתה מעליב? כל אחד חיוני, רק אני יושב בבית שבועות ברצף. מה קורה אנשים? הכל בסדר. אני ממליץ לא לנסות להוציא דלק מהטנק של האופנוע. דלק של זיפו נראה שונה מהרכב של דלק הרגיל. אחרת אני לא יודע איך להסביר את העשן השחור שיוצא כשאני מדליק את הזיפו. סעו בזהירות ואל תעשו שטויות.